Okay, that's it. It's the point we should work on this switch. We should go, okay, networking, Eureka. The introduction day, we show it. We show it. We יותר עיונית, אבל אחר כך חשבתי פשוט להראות לכם איך מקנפגים אחד כזה רשת בתוך ה-DC. לגבי עצמי, אני קוראים לי אדי, אני עובד בחברת רדאפ כמתכנת, עובד בתחום מוטריזציה, מוצר חלק מאוברט, ומתעסק בעיקר באמת. רוב ההיסטוריה שלי, הקריירה, קשורה לנטוורקינג, גם בתחומים של תוכנים. קצת היסטוריה. מישהו מכיר את הדבר הזה? קוואץ. כן, קוואץ. מישהו היה לו כזה דבר? כן. כן? רק הוותיקים בעיקר יש להם כזה, הם מחברים את המחשבים הרשת דרך הכבלים. היה גם יותר ותיקים מאלו, אבל אני חושב שהייתי חייב להתחיל איזה מקום מההתחלה מסוימת. לאחר מכן התקדמו קצת, היה קידום קטן והביאו את ההאב. זה כבר היה קופסה שרוב הכבלים בצורת סטאר היו מחוברים אליה, אבל היא לא עשתה הרבה יותר מהכבלים, היא רק ידעה להגביר את האות. היה נכנס לפורט אחד אות ופשוט היה מוגבל ומשופר על כל הפורטים האחרים. מישהו יודע מה זה? בתקופת העם והכבלים. זה לא כדבר הזה. מה זה? זה לא הפסיק לא כדבר הזה. אז בתקופת האינטרנט, בתקופת ההאבים והכבלים, אז שאם מנסים לשדר מידע, אז היה סיכוי מאוד גבוה שזה יתנגש עם מישהו אחר שרוצה לשדר מידע, ואז זה היה נקרא קוליז'ן. והקו, נגיד אם הקו היה 10 מגה, אז הנצילות התיאורטית שלה היה בסביבות ה-30%. מ-10 מגה היינו מגיעים ל-3 מגה. מה שהווי-פיי שלנו היה דומה. כשלב יותר מתקדם, ויש אותו עד היום, זה התקדם לסוויצ'ים, שזה כבר רכיבים. החומרה היא לא סתם מוגדרות, זה רכיב שכללה רכיבים שחבילה מתקבלת, מסתכלים עליה, בודקים איפה היא מיועדת, הכתובת, היעד שלה. ולפי נתונים מסוימים, לפי יכולות הסוויץ' שהם מחליטים לאן להעביר את החבילה. הם יכולים לזרוק את החבילה, הם יכולים להעביר אותה לפורט אחר, יכולים להעביר אותו לאיזו שכבה אחרת של יותר אפליקטיבית, ושם לעשות דברים מתוחכמים. זה הרכיבים שהתפתחו הכי הרבה, והתחילו מקטן, מאיזה 24 פורטים, עם 12, ועד למקרבים. גודל ויותר גדול מהכיתה הזאת, אני חושב. היום זה הרכיבים שקיימים היום בבקבון של האינטרנט ובספקי תקשורת, בזק, כולם משתמשים בכאלה דברים בכל מיני רמות. זה מלארטור, מי שמכיר מה זה לארטור, משכבות של להעביר פריימים בודדים, עד לראוטינג של IP ואפליקציות שמערכות כאלה מזהות אפליקציות מסוימות ועל סמך, לדוגמה, על סמך זה שניגשתי לאתר שכולל תמונה ככה, אז מחליטים לסרוק או לבטל את הקונקשן. ואז הגיע OVS, שבניגוד למקרים הקודמים, זה כבר, יש היום בכלל תהליך מאוד מעניין שבתחום התקשורת, ולא רק בתחום התקשורת האמת, של העברת רוב הדברים שפעם היו עושים אותם בצורה בחומרה, לסוויצ'ים הקודמים, כל מיני חברות, והתחילו להעביר אותם פשוט לאט לאט לעולם תוכנה. והסיבה העיקרית לדבר הזה הייתה שאם היום רוצים להמציא איזשהו פרוטוקול חדש, שרוצים לפתור בעיה מסוימת, ורכיבי חומרה לוקח בסביבות 5 שנים עד שזה מצליח להיכנס. ברגע שחשבו על הרעיון, התחילו הגדירו הרבה חוקים, ערכים, שמכירה. ובסוף מישהו, איזושהי חברה באה ומנסה לממש את הדבר הזה, עד שזה מגיע לשוק, זה בסביבות 5 שנים. ואז המוצר הזה מחזיק גם בסביבות
5-10 שנים, תלוי. והדרישות שהיום קיימות, שרעיון הסטארט-אפי, זה שאם מישהו יש לו רעיון כרגע, אז הוא רוצה פשוט לנסות אותו, ולא שזה עובד. הוא לא רוצה לחכות 5 שנים, הוא רוצה בערך לחכות בין שבוע ל3 חודשים, והוא רוצה פשוט לראות אם זה, אם הרעיון שלי עובד. זה מאוד תפס באוניברסיטאות, אני חושב, יש הרבה קורסים ש... תחפשו מה שנקרא SDN, זה Software Defined Network, כל מיני רעיונות שאיך אפשר לזהות תהליכים ברשת, מה קורה להם, אז הרבה אלגוריתמים ופתרונות נעשו בחלק מתואר ראשון ותואר של אוניברסיטאות, אבל השוק גם דורש את זה כיום, מחפשים פתרון לכל מיני בעיות ורואים בזה אחד הפתרונות, כאילו הפתרון העיקרי זה להפוך פשוט את המתגים לתוכנתיים. אובייס זה אחד מהם, הוא בעיקר הכי נפוץ היום, ברוב מה שאני מכיר לפחות. הוא התחיל את דרכו ברשמית בשנת 2009, יש לו קצת היסטוריה לפני, אבל הוא התחיל ב-2009 בצוות של ליסירה, שלאחר מכן נקשה על ידי VMware. אבל כמו שאתם רואים פה, זה לקח דיסקים שם מגיטה, הפיתוח נמשך ועוד יחסית יציב, וזה המספר קומיטים שיש למשנת, רואים פה את זה, אבל זה משנת 2009 עד היום. ומאוד, אבל הרבה חברות מפתחות אותו, לא רק ויומר, אפילו רדאט יש לה עניין בזה, אם משתמשים בו היום הרבה מאוד ברשתות וירטואליזציה, לקשר ויומר וקונטיינרים. קצת על מה אנחנו צריכים לדעת רק כדי לדעת על OVS ואחר כך יש לנו את הדמו הקטן. איפה משתמשים? אז כמו שאמרתי קודם, בעיקר שושב בסביבות וירטואליזציה, אבל לא חייב, יכולים לכאן, זה דוגמה לסביבות וירטואליזציה, יש לנו סרבר שעליו יש שייטר, שהוא בעצם משמש להייפרוויזר, שהוא לא יודע מה זה הייפרוויזר, זה פשוט מערכת ש... מחזיקה ומקימה VMים, הוא יודע לתת, להקים על עצמו VMים. זה ה-VMים, יש לנו לינוקסים, לדוגמה, יכול פה רואים את זה כמובן, לינוקס שיושב על VM ועליו יש איזושהי אפליקציה, וה-VM הזה צריך להיות מקושר לעולם החיצון, או הוא צריך לדבר עם VMים אחרים, אבל הוא יכול לדבר עם מערכות שמחוץ לשרת הזה, אז יש, זה שמים פה סוויץ' וירטואלי. ברמה הזאת היום לדוגמה בפרויקט שאני מתעסק איתו, שזה עובד, עד היום, כולל היום, משתמשים בסוויץ' שהוא בעצם בריד, הבריד של האינטרנט, ולינוקס יש בריד' משלו, שהוא גם מממש את הנטרוקים, מי שמכיר. והיום אנחנו קצת בתהליכים להציג גם עוד אופציה אחרת שיציג את הפתרון עם OpenVSwitch. OpenVSwitch גם יכול פשוט להשתמש, יכולים להשתמש בו כמו שהיה סוויצ'ים בחומרתיים, פשוט יכול לשים שרת שיש עליו X פורטים פיזיים והוא שישמש כמתג רגיל. איך הוא עושה את זה? זה קצת יותר החלקים שלו. יש לו בעיקר, יש פה 3 חלקים, אבל יש עוד חלק רביעי שהוא חיצוני לו. הוא בנוי משרת איזשהו דימון מרכזי שנקרא vSwitch-D, שהוא מחזיק את רוב הלוגיקה של הסוויץ', ושם יש טבלאות שנקראות טבלאות OpenFlow, שאולי זה זמן טוב בצד. OpenFlow זה משהו ש... איזשהו פרוטוקול שחיפשו ופיתחו כדי להיות מסוגלים לדבר עם המתגים ולהגיד להם איך להתנהג. כלומר, אם נגיד עכשיו מישהו רוצה להגיד שאם היינו רוצים להקשת לאיזשהו רשת מסוימת, אז כל החבילות שצריכות להגיע לרשת מסוימת חייבות לעבור איזשהו תהליך מסוים, חייבות להיות מסומנות אולי, חייבים לזרוק אולי חלק מהם. אפשר להגיד לסוויץ' הזה בצורה תוכנתית, אני רוצה שתעשה ככה וככה וככה. אז הקור והלוגיקה שמתחזקת את זה, שיכולה לקבל את ההוראות על זה, vSwitch-D.
ה-OVSDB זה שהוא דאטאבייס של קונפיגורציה שמתחזקת, לדוגמה איזה פורטים הגדרתי על הסוויץ', איזה וילאמים יש שם, איזה מודו עובד, כל מיני נתונים כאלה שנשמרים גם אחרי ריבוט של המערכת. והחלק השלישי זה איזשהו, זה קרנל, זה כל מה שדיברנו עכשיו, זה ב-user space קיים, וב-kernel space יש לנו מודול קרנלי שהתפקיד שלו העיקרי זה להיות הדאטה פלג של הסוויץ' הזה. מה זה דאטה פלג? זה בעצם השכבה הכי נמוכה שרואה חבילה שנכנסת, מסווגים אותה בטבלה מסוימת, מסווגים אותה, עושים לה מאץ' לאיזשהו רשומה, ואם היה מאץ' כזה כמובן, אז ברשומה הזאת רשום מה צריך לעשות. בדרך כלל ברמה הזאת הנמוכה פשוט רשום לאיפה להוציא את החבילה. אם נגיד היא נכנסת, יכולים להגיד לה לבדוק האם היא מאץ' לאחד הרשומות בטבלה, ויכולת רשום שם לזרוק אותה או להעביר אותה לפורט אחר. זה דומה מאוד למה שקורה כמובן היום בראוטינג הרגיש של הלינוקס, זה לא שונה מאוד. פשוט הדבר הזה מקבל הוראות מפה ומוסיף טבלות כאלו לרשומות שלי. יש עוד חלק שלא מסורטט פה, שזה קונטרולר שיושב איפשהו פה למעלה, שהוא מדבר עם ה-vSwitch D, שהוא כבר יכול להחליט את זה, איזשהו משהו יותר חכם נקרא לו, שהוא יכול להגיד בזמן עבודה רגיל, הוא יכול להגיד, טוב, אני רוצה עכשיו שתעשה פעולה כזאת, תכניס פה חוקים כאלו וכאלו לתעבורה. זה כאילו לוגיקה שהיא מחוץ לקופסה הזאת, זה לוגיקה שנכנסת בצורה דינמית. פה יש דוגמה לאיך זה מבוצע. החבילה הראשונה בדרך כלל מגיעה לשכבה של הקרנל, היא בגלל שלא מזהים שום רשומה כאן, אז היא מועברת ל-vSwitch D. בדרך כלל פה יהיה את החוק שאומר מה צריך לעשות, אז בגלל שיש את החוק הזה הוא יתבצע, וגם ישלח פקודה לרשומה מה צריך לקלוט. כלומר, חבילות הבאות יגיעו להתבצע בדיוק הפעולה הזאת מיידית, וזה לא יגיע יותר לפה. ויש עוד בעיקרון רמה אחת, שאם החוק, אם החבילה שהגיעה היא לא עושים לה מאץ' פה והיא לא יודעים מה צריכים לעשות איתה, אז אפשר להעביר את החבילה לקונטרולר, שזה רמה יותר גבוהה ויותר איטית כמובן, ושם הוא יכול לעשות החלטות עוד יותר ברמה גבוהה, ואז לדחוף את זה פה, לכאן. החלק הזה דרך אגב הוא די, חלקים פה די מודולריים והחלק הזה הוא גם מודולרי, אז לדוגמה החלק שממש פה בכנס פס יש פתרון בדיוק פה על DPDK, אז החלק הזה שעושה את המאצ'ינג המהיר, אז תהליך ב-DPDK העבירו את החלק הזה גם ל-user space, לפתרון DPDK, והוא פשוט עושה את אותה פעולה עם היתרונות החיסרות שלו. אני הבנתי שיש סוויצ'ים שתומכים בפרוטוקול הזה, אז בעצם זה להחליף. איזה פרוטוקול? אני לא זוכר את הטרמינולוגיה כל כך, אבל יש לך אפשרות כאילו את הקוד הזה שהוא ינהל סוויץ' פיזי. כן, יש. מי שממש דיברנו על הקונטרולר מדבר עם היחידה הזאת, אז הפרוטוקול שמדבר איתו נקרא אופן פלור. וגם הסוויץ'ים של החומרה היום, רוב הוונדורים תומכים בזה. הוא יכול פשוט להגיד לסוויץ' מה לעשות. כמובן, אם עכשיו אתה רוצה להוסיף לפרוטוקול הזה משהו חדש, ואתה רוצה שזה יעשה דברים חדשים, או לנצל את החומרות בצורה יותר טובה, אתה תצטרך להוסיף פה פונקציונלי. זה תוכנה, פשוט יכול להכניס אותה. והחומה היא הולכת לחכה לסוויץ' הבא שיצא. טוב, לדמו אנחנו צריכים לדעת כמה דברים קטנים. מקווה שהגדרתם פעם נטוורק קצת, אבל אנחנו נעבור על זה. יש משהו שנקרא נטוורק ניימספייס, מישהו מכיר את זה? אז נטוורק ניימספייס זה בעצם, אחת האפשרויות להזכיר אותה זה איזשהו העתק של הספק של הלינוקס, כי זה נטוורק ניימספייס היום נמצא בלינוקס בעיקר. זה מתקשר דרך אגב עם קונטיינרים, כי זה איזשהו חלק מקונטיינרים, אבל בעצם אם משייכים כל הדיווייסים שנמצאים בניימספייס מסוים, אז הם רואים רק את הדיווייסים שנמצאים איתו ביחד באותו ניימספייס, הם לא רואים שום דבר אחר, טבלאות ניתוב הן נפרדות,
ארט טייבל, כל דבר שאתם יכולים לחשוב הוא פשוט נפרד, אין שום קשר ביניהם. אז זה איזושהי צורה של אני משתמש בזה לדמו בשביל במקום להקים VM או במקום להפעיל קונטיינר. להיות מאוד לייט. IP-2 זה פשוט חבילה, כל מי שמכיר IP-רווח פקודה, IP-Link, IP-Address בניוקס, זה פשוט מחבר של הקטע הקטע 2, היא גם מנהלת נמספש, היא מנהלת היום גם נמספשים, אפשר פשוט להקים פה אינטרפסים וירטואליים ונעשה כתוב איתה כדי אינטרפס וכדומה. ו-OVS-VSTS זה חברה, זה הצורה שאפשר לשלוט על הקונפיגורציה של האופן ביסוד. טוב, אז הסטאפ, אתם רואים כל כך טוב לצערי, אתם רואים? הסטאפ שהתכוונתי להציג זה פשוט שתי סוויצ'ים, זה VR0 ו-VR1 שעליהם מחוברים כל הרדים האלו, רד ובלו פה, הם זה נאמספייסים, אתם יכולים להתייחס לזה כמו virtual machine. יש לנו virtual machine אחד, ארבע virtual machine שצריכים להיות מקושרים דרך הסוויצ'ים, וזה לפחות צריך לדבר עם הרד. רד ווסט צריך לדבר עם רד איסט ובלו ווסט. נעשה בהתחלה, נקנפג אותו בלי וילנים, יש להם מכיר מה זה וילן. ננסה לקפק אותו בהתחלה בווילן ונראה שאפשר לגשת בין כל היפות פינג אפשר לעשות בין כולם ואז נגיד ווילנים ונראה שכבר אי אפשר זה יוכל לדבר אך ורק עם הרד בסדר? ננסה לעשות עם קופי פה שזה מספיק ולאט את זה אם מישהו ירצה להשתמש. בהתחלה פשוט אנחנו נגדיר את הברידג' את השני, זה בעצם OVS switches כאלה, שני הברידג'ים. צריך לעשות, במקרים כאלה צריך להיכנס לזרות בעיקרון. רק נראה שזה עובד, שהסוויץ' למעלה. בעיקרון להתקין אותו על המערכת זה מאוד קל, זה פשוט עושים, תלוי באיפה אתם, בדביאן, ובמקרה הזה זה פדורה. בפדורה עושים ים אינסטול אופן וסוויץ' והשני זה דומה. אז הוא למעלה, אז אפשר פשוט, המקרה הכי קל זה לעשות, לראות איזה קונפיגורציה יש, אין לו שום קונפיגורציה כרגע. אנחנו נקים את השתי ברידג'ים. עכשיו יש לנו פשוט שתי ברידג'ים שקיימים במערכת. הוא מקים אוטומטית אינטרפייסים שמחוברים לסוויץ' הזה, אבל אנחנו לא צריכים להתייחס לזה כרגע. לאחר מכן אנחנו נקים פשוט את ה-namespaces האלו ואתה עושה לביסוויץ' עם ברידג' אחר כך לאינטרפייס עם פיזם? כן, אני בדיוק עובר אחד אחד ואני מראה מה אני עושה, בסדר? אז הקמנו את ה-namespaces, זה פשוט להקים אותם ואז אפשר לעשות IP-NET-NS-List ורואים את מה שהקמנו עכשיו אנחנו נגדיר משהו שנקרא VTAGים, זה בעצם, מי שיודע מה זה VTAG, זה בעצם להקים אינטרפייס, זה וירטואלי לחלוטין בלינוקס, שיש לו שתי קצוות פשוט. כל דבר שמכניסים למקום אחד,
הוא יוצא רק במקומו השני, ומה שמכניסים לצד השני יוצא כמו קבל ש... כמו פייפ. זה פייפ, כן, זה בדיוק, זה פייפ של סוקט. של נטוורק. כן, אבל זה לא סוקט, זה לא לב. כל דבר שתכניס שם זה לא. אז זה פשוט מגדיר את... יש לנו ארבע, כי לנו קודם שיש ארבע מכונות, אז אני מקים ארבע... ארבע חתיכות, ועכשיו מה שאני אעשה, אני אקח... אני אצא איפה שאתה ציר את זה. אנחנו פשוט, אנחנו מקימים את אלו עכשיו, זה מה שהקמתי, את הזוגות האלו. אחד, צד אחד אני אשייך אותו לנספייס הזה, כי כרגע הוא לא. וצד שני אני אחבר אותו לסוויץ', בסדר? שלב אחרון, שלב אחרון אני פשוט אחבר את השתי סוויץ'ים ביחד, בסדר? דרך אגב, עכשיו זה נראה ככה, המערכת. זה לא נראה קשה לקרוא את זה, אבל... כל האינטרפייסים, אתם רואים אותו, זה שתי הקצוות, רד אחד, רד שלוש, ותראו את כל הלינקים פה. ברגע שאני אעביר אותם לנספייס, הם כבר לא יופיעו. פה זה נקרא רוט לנספייס, הנספייס הוא הראשוני. אנחנו פשוט מזיזים אותו משם. פקודות כדי לשייך לו את האינטרפייס עם הנספייס. עכשיו אם נעשה IP-Link, פשוט לא נראה את חלק מהם. הפקודה הזאת היא שזה כבר כן נוגע ב-vSwitch. נקודה שאומרת, יש להם קטע דווקא זה קטע מאוד יפה עם הפקודה OVS-DCPL, אפשר לעשות מספר פקודות אחת אחרי השני בטרנזקציה, זאת אומרת, מה הכוונה? אם הייתי נותן רק את הפקודה עד לכאן, אז פשוט הוא היה מוסיף לי פורט לברידג' 0 ונקרא רד 2. אם קיים כבר אינטרפייס שנקרא רד 2, פשוט יוסיף לי חדר אותו. אז עד לפה הייתי מסיים פקודה, ואז הייתי יכול לעשות עוד פעם, obvious DCTL, add port וכדומה. אם אני משתמש בפעמיים מינוס, אז פשוט זה יבצע את כל הפעולות האלה בטרנזקציה אחת. אם אחת מהן תיכשל, אז אנחנו פשוט... לא, זה לא יתבצע כשום דבר. אוקיי? זה דווקא כן יתרון. עכשיו פשוט מה שעשיתי עם הפקודה הזאת, הוספתי את כל הפורטים שראינו קודם וחיברתי את הנסות. הפקודה השנייה זה, הפקודה הזאת עכשיו, זה לחבר את הסוויץ'ים ביניהם. מה אפשר לעשות שור עכשיו, להראות את הפורטים? אני אראה עכשיו, בסדר? הפקודות... הפקודה, שני הפקודות האלו שמוסיפות פורט P0, ובגלל שאין כזה P0 אז אחר כך יש פקודה שאומרת מה זה הפורט הזה, בעצם זה יקים איזשהו פורט וירטואלי בסוויץ', זה נקרא פאץ'. פאץ' בדרך כלל משתמשים בו בשביל לחבר סוויץ', לחבר אותם ביניהם ברמת תוכנית. היינו יכולים לחבר אותו בעיקרון גם דרך VETA, אפשר עוד כל מיני דרכים. זה פשוט דרך יותר מהירה, היא לוגית יותר. כן, אפשר לראות... מה קרה פה? קרה רוב כיפה בלבד. אז נסתכל על פריג' אחד, יש לו פורטים, פריג' שלוש, פריג' אחד, אפשר לראות שהוא מחובר לאינטרפייס כזה שכבר קיים. אם זה פי אחד, אז רואים שהוא מסוג פאץ' והצד השני שלו זה פי אפס. ופה נראה את הצד בדיוק קונפיגרציה הפוכה. אפשר גם לראות עכשיו, טוב, אני אעשה את זה בסוף, כי לא בטוח יהיה זמן. זה, עכשיו אנחנו פשוט נגדיר כתובות IP לאינטרפייסים שיושבים בנספייס. הפקודה הולכת IP NetNS, exec, ואז
איזה שם של נמספייס, ואז מפה זה פקודה רגילה של IP, פשוט IP address, add, הכתובת, המאסק שלה, ואיזה אינטרפייס. אפשר לראות עכשיו, נגדיר אותם, ואז... פה אנחנו רק מעלים את האינטרפייסים למעלה. לדוגמה אפשר להסתכל סתם, IP, נט, אמס, וקווסט, ואפשר לעשות IP address, לדוגמה, זה לעשות IP address בתוך הנספו שנקרא RedW. אז אפשר לראות שבתוכו יש רק אינטרפייס שנקרא Red 0, זה הכתובת שלו. ומי שלא מכיר פה זה אומר אפ ולא רק, זה אומר שעמית למעלה ואדמיניסטרטיב אפ. זה מה שאנחנו יכולים לעשות, אז בעיקרון כרגע אנחנו יכולים... יש לי פה איך לעשות פינג, לא? אז כרגע אני יכול ללכת לפה ולעשות פינג. אני יכול לעשות פינג לאינטר... ל-1112 זה... אובר ולסקרות. כל מה שאתה מחבר לברידג' נכון עכשיו... כן, עכשיו כולם, בעצם אם נסתכל על הברידג', כל מה שמחובר, כולם יכולים לדבר עם כולם, קיבלנו את זה כאן, אז עשיתי פינג מפה בעצם לפה, אפשר לעשות גם לשני אלו עכשיו גם, וזהו, גם. סתם דוגמה, אפשר לעשות פינג לכולם, כאילו, בסדר? אז עכשיו אפשר פשוט להוסיף את הבילדים. סתם לרד ניתן לווילן 100 ולבלו ווילן 200. ככה מגדירים על פורט מסוים בוויסוויץ' עצמו, מגדירים אותו שכל מה שנכנס אליו עכשיו זה אומר שמה שהחבילות שנכנסות אליו יתויגו בתוכו כווילן 100. משני הפורטים האלה, פורט רד 2 ופורט רד 3. בסדר? ולשני. עכשיו, אני כן יכול להגיע לרד השני, מרד W לרד רד E, כאילו 1-1-2 זה רד E, אבל אני לא יכול להגיע למשהו שזה לא. בסדר? אני כן יוכל להגיע מ... בואו נראה. W, אני יכול להגיע לבלו E, שזה 2. עכשיו, אפשר לעשות הרבה דברים מתוחכמים, ניסיתי להיות כמה שיותר פשוט במקרה הזה, כי... שלא נסתבך עם הזמן. אבל אפשר להגדיר פה, אפשר לחבר את זה כטראנק לנקודה הזאת, כי הטראנק, במקרה של מי שלא יודע טראנק, זה אומר שהפורט יכול לקבל הרבה מאוד בניינים שמישהו אחר חיצוני שלח לו, אז אפשר להגדיר את הפורט הזה, האמת הוא בדיפולט טראנק, אם הוא יגדר פה, אם הוא יגדר מאחרת. וזהו, יש לו, כמובן היכולות המתקדמות שלו, רק הצגתי אותו, היכולות המתקדמות שלו זה להיות מסוגל לקבל הוראת... ב-open flow לקבל פקודה ולהגיד לדוגמה אם אתה מנסה עכשיו לגשת לבין פורט הזה לפורט הזה ואתה מנסה ב-FTP לדוגמה להתחבר אז תכשיל את הפעולה או תיתן איזה quality of service נמוך או כל דבר אחר. כמעט סיימתי. בעיקרון השימושים ה... משתמשים בו בעיקר, מי שמכיר פרויקטים גדולים, אז OpenStack הוא בין הפרויקטים הכי גדולים שמשתמשים בו, או אופציה, משתמש בו. יש לנו את קוברנטיס שזה מנהל קונטיינרים, ליבויר ואוביר ואקסן, כולם משתמשים, יכולים להשתמש. זה מי שרוצה נתונים, רוצה להסתכל על הקוד, הקוד בנוי מזה ב-C כתוב. די משתנה, די מהר.
על open flow, באיזה גרנולריות זה יכול לשלוט על קונקשנים? כאילו, יש להם הוסטים עכשיו, אמרת מקודם שאפשר לעשות פילטרינג ל-TCP פורט ספציפי. נכון, בעצם, כמעט הכל. כן, אבל הוא, זה בעצם, ברגע שאתה מתקין את זה כביכול בקרנל, אז בעצם קיים flow, ועכשיו כל הפקטים ש... בקרנל יש flow שנקרא, קצת מנסה לקרן, בקרנל יש match פשוט, כאילו, עושים איזה הש על כל מיני שדות, מגיעים לזה, עושים match, אין שם לוגיקה. מה השדות? כי בעצם זה מה שיקבע את הגרנולריות שלך. זה כמעט כל דבר, כמו שאתה עושה במי שמשתמש בסניפר ויכול לעשות offset במרחק 50 וכדומה, והכל תלוי ברמה הזאת. אוקיי, יכול לעשות כאן דברים כאלה. זה אותו דבר כמו BPF בעצם? זה BPF filters ש... כן, לא נדעות. אפשר, אם מישהו רוצה נתונים, אז נשמח לדבר על זה. תודה.